בום, חיים כהן, נקריא פוסטר מהאינסטגרם. אם יש דבר אחד שמביא לי את הסעיף, ממש מרתיח אותי, כל פעם שזה קורה, זה לראות מבוגרים, מנסים לקבל החלטה, מפזרים את כל האנרגיה, חסרת ההחלטיות שלהם כלפי חוץ. אתה אולי מכיר את זה. לא הבעיה כמובן בחוסר החלטיות נוכחית עבור משהו ספציפי, אלא הגועל המיידי שמתפרץ בתוכי כשאני חשוף ונוכח למנגנון הקטלני הזה. חוסר החלטיות היא לא מקרית, היא לא חד פעמית, היא לא משהו פעם ב, אלא היא מנגנון קבוע. לבן אדם אין בחירה מחדש כל יום על בסיס יומי, איך הוא יתנהג במצבים שונים ביום יום שלו. כל מה שיש לו זה איך הוא מתנהג בדרך כלל, ואז הוא מביא את אותה ההתנהגות לכל סיטואציה עתידית. אז כשאני נחשף לחוסר החלטיות אחת, אני בעצם נחשף למנגנון בו הבן אדם הזה ספציפית בחר להשתמש כדי לשרוד בחייו, כי זה מה שזמין כשמשתמשים במנגנון כזה, הישרדות בלבד. כשאני רואה בן אדם כזה מתנהג בסיטואציה חברתית, או בסיטואציה עם אנשים, או בסיטואציה אפילו עם עצמו, אני יכול לנחש בקירוב של 95% מה המצב חשבון הבנק שלו, מי מוביל בזוגיות שלו, מה המשפחה שלו חושבת עליו, ומהי האיכות, הסיפוק, של המערכות היחסים שלו בחיים שלו עם הקרובים אליו. חוסר החלטיות היא וירוס שמתפשט ולא עוצר עד שהוא הורס כל דבר בדרכו. כשאני חשוף לבן אדם שנדבק בווירוס הזה, מה שאני עושה זה שם מסתובב, שם מסכה ומתרחק. לא רוצה להידבק שוב. לא רוצה לחזור להם האלה של פעם שבהם אני מוציא החוצה לאנשים בחיי, באופן מילולי, את החוסר החלטיות שלי. אפילו החלטות שכבר קיבלתי, אני מדבר עליהם שוב ושוב ושוב. ימים בהם אני לא סומך על עצמי, וימים בהם אני חושב כל כך הרבה מה לעשות, שבסוף לא עושה כלום. והנה דוגמה איך להיות חסין בפעם הבאה, שמישהו בחיים שלך מנסה להדביק אותך, לא בכוונה. זו דוגמה עם, מי שיצא איתה פעם, שבשית על ארוחת ערב. תפריט מגיע עבור שתי דקות ומסתכלת עליי. מה אתה מזמין? היא שואלת אותי. סמן המלצר להתקרב, מסתכל לה בעיניים, קורא לה בשם שלה, ואומר לה, קחי את אצבע ימין, סמני על התפריט המלצר מה את רוצה להזמין ותזמיני. נדיר שבת הזוג שלך תשאל אותך שאלה ותרצה תשובה בחזרה. מה שהיא רוצה בדרך כלל זה הובלה, אסרטיביות, ביטחון, הבנה והקשבה. היא לא רוצה עוד ממה שיש לה באותו הרגע, שזה אולי חוסר החלטיות, אלא היא רוצה החלטיות גם אם אין לך מושג על מה אתה מדבר, וגם אין לך מושג מה נכון, לא נכון. אבל אם אחד לא החלטי בעצמו, עם עצמו, אחד לא יהיה החלטי וזריז עם הזדמנויות של אחרים, בתקשורת עם אחרים, עם אף אחד אחר, משמע לא יהיה מנהיג של אף אחד אחר, לא יעשה כסף, לא ייהנה מחברים איכותיים, ולא יתעורר עם בת זוג בתנאים שלו יפה ויפיפייה מבפנים ומבחוץ. החלטיות היא ההתחלה שקובעת את האמצע שלך ואת הסוף שלך, בכל מערכת יחסים שלך ובכל גיל בחיים שלך. החלטיות היא המנגנון לבחור בו, שיבחר בשבילך את כל השאר. יום בוס.